פרק ל"ט. ואתה בן אדם הנבא על גוג ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אליך גוג נשיא ראש, משך ותובל, ושובבתיך, וששתיך, והעליתיך מירכתי צפון, והביא אותיך על הרי ישראל, והכיתי קשתך מיד שמאלך, וחיציך מיד ימינך אפיל. על הרי ישראל תיפול, אתה וכל אגפיך ועמים אשר איתך, לעת ציפור כל כנף, וחיית השדה נתתיך לאוכלה. על פני השדה תיפול, כי אני דיברתי נאום אדוני אלוהים, ושלחתי אש במגוג וביושבי האיים לבטח, וידעו כי אני אדוני. ואת שם קודשי אודיע בתוך עמי ישראל, ולא אחל את שם קודשי עוד, וידעו הגויים כי אני אדוני קדוש בישראל. הנה באה ונהיית נאום אדוני אלוהים, הוא היום אשר דיברתי, ויצאו יושבי ערי ישראל, וביערו והסיקו בנשק ומגן וצינה, בקשת ובחיצים ובמקל יד וברומח, וביערו בהם אש 7 שנים. ולא יישאו עצים מן השדה, ולא יחטבו מן היערים, כי בנשק יבערו אש, ושללו את שולליהם, ובזזו את בוזזיהם, נאום אדוני אלוהים. והיה ביום ההוא, אתן לגוג מקום שם קבר בישראל, גה העוברים קדמת הים, וחוסמת היא את העוברים, וקברו שם את גוג ואת כל המונו, וקראו גי המון גוג, וקברון בית ישראל, למען טהר את הארץ 7 חודשים. וקברו כל עם הארץ, והיה להם לשם יום הכבדי נאום אדוני אלוהים. ואנשי תמיד יבדילו עוברים בארץ, מקברים את העוברים, את הנותרים על פני הארץ לטהרה. מקצה 7 חודשים יחקורו. ועברו העוברים בארץ, וראה עצם אדם, ובנה אצלו ציון, עד קברו אותו המקברים אל גי המון גוג. וגם שם עיר המונה, וטהרו הארץ. ואתה, בן אדם, כה אמר אדוני אלוהים, אמור לציפור כל כנף, ולכל חיית השדה, הקבצו ובואו, האספו מסביב על זבחי, אשר אני זובח לכם זבח גדול על הרי ישראל. ואכלתם בשר ושתיתם דם, בשר גיבורים תאכלו, ודם נשיאי הארץ תשתו, אלים, קרים ועתודים, פרים מריאי בשן כולם. ואכלתם חלב לשבעה, ושתיתם דם לשיכרון, מזבחי אשר זבחתי לכם. ושבעתם על שולחני סוס ורכב, גיבור וכל איש מלחמה, נאום אדוני אלוהים. ונתתי את כבודי בגויים, וראו כל הגויים את משפטי אשר עשיתי, ואת ידי אשר שמתי בהם. וידעו בית ישראל, כי אני אדוני אלוהיהם, מן היום ההוא והלאה. וידעו הגויים כי בעוונם גלו בית ישראל על אשר מעלו בי, ואסתיר פני מהם ואתנם ביד צריהם
ויפלו בחרב כולם. כטומאתם וכפשעיהם עשיתי אותם, ואסתיר פני מהם. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, עתה אשיב את שבות יעקב, וריחמתי כל בית ישראל, וכינתי לשם קודשי, ונשאו את כלימתם, ואת כל מעלם אשר מעלו בי, בשבתם על אדמתם לבטח, ואין מחריד. בשובבי אותם מן העמים, וקיבצתי אותם מארצות אויביהם, ונקדשתי בם לעיני הגויים רבים, וידעו כי אני אדוני אלוהיהם, בהגלותי אותם אל הגויים, וכינסתים אל אדמתם, ולא אותיר עוד מהם שם, ולא אסתיר עוד פני מהם, אשר שפכתי את רוחי על בית ישראל, נאום אדוני אלוהים.